אפשר לומר כיום שהעיר ברלין הייתה לעיר האומנותית בעולם. 700 מיליון יורו בשנה משקיעה עיריית ברלין באומנות על כל גווניה. העיר תומכת בשלוש אופרות, שמונה תזמורות, 880 מקהלות, פסטיבלים של תיאטרון ומוסיקה וב-350 גלריות. התמורה, עלייה משמעותית במספר התיירים הפוקדים את העיר. אומנים מרחבי העולם אוהבים להגיע אליה. הם מקבלים גם תמיכה כספית וגם חופש יצירה ואפשרות להציג את האומנות שלהם במרחב הציבורי. מקופנהגן הגיע לברלין אולפור אליסון, יליד 1967. הוא נבחר לאחר שהציג עבודות שעשה בארצות הברית. מפלי ניו יורק, 2008. I grew up in Denmark and I spent a lot of time in Iceland where my parents are from. I would typically spend more time on the countryside. I would just climb and make small dams in the rivers and so on. It's not about me growing up in a certain situation. It's really about you and what you can make of it. אליסון רוצה לצאת מהצוגות בגלריות ובמוזיאונים למרחב. הוא השלים את תוכניתו בבנייה ובעיצוב גשר שהיווה מעבר בין שני חלקים בעיר. לעבודותיו של אליסון יש גם מסרים חברתיים ופוליטיים. הוא הביא גושי קרח מקופנהגן כדי להתריע על שינויי האקלים המדאיגים בעולם. החום שמאיים על הקרחונים. את הגושים הציב בברלין בכיכר מרכזית. בתוך בבר החימר עובדת נטלי דיורברג, ילידת 1978 שהגיעה לברלין משוודיה. אלה לא בובות נחמדות, הן מעוותות, די מכוערות, אך מיוחדות במינן, ומתאימות לרעיונותיה של היוצרת. My work, it's a looking for the answer, but the answer in itself is not so important. It's more important what I discover during the making of it. באמצעות האנימציה יכולה הייתה נטלי להעלות סצנות של הטרדות מיניות, מאבקי הישרדות ומלחמת מעמדות. לעזרתה בא אומן הקול, הנס ברג, והוא מאתר את כל קטעי האנימציה. הכנת המבוך והחיות שבתוכו עורכת ימים רבים. פריים ביי פריים. נטלי נראית כאן כאליסה בארץ הפלאות. וזו התוצאה. מבוך שלוחד בתוכו את הדמויות שעיצבה נטלי, והן לא יכולות לצאת ממנו, כמו מחשבות מטרידות במוחו של כל אחד מאיתנו. שמו היווה קיי, נולד בסולימניה ב-1975. הוא עזב את מולדתו והיגר לגרמניה. I was born in Kurdistan of Iraq. Kurdistan is a minority in Iraq. Color TVs didn't come to Kurdistan because the government's not investing always in those minority areas. So my father was putting color folio on the TV. 1 week we had it red, 1 week we had blue. The whole city was doing that. It's a very silent protest. Very often people say, I'm based in Berlin. I'm never based. I'm based on my feet, you know. I tried 7 times to leave my country, and I was even in a few prisons because I didn't make it. היווה קיי לא שוכח את הפליטים בני ארצו שנדדו ברחבי יוון בחיפוש אחר מקלט, והקדיש להם את המצב הזה. Greece, there was a structure of 5 spans on each other to be used for construction. Refugees are living there. So it was like a kind of refugee camp or kind of hotel for free. Man kann die Toilette auch benutzen, ne? Yes. Yes. Funktioniert sehr gut, ja. Schon ausprobiert? Ja, ich habe es gebaut.
יבקש שלא יכול היה ליצור בארצו כורדיסטן, ועוד אומנים רבים אחרים מעדיפים ליצור בברלין, כי שם הם מקבלים את התנאים וההערכה. ראשי העיר פעלו נכון כשהחליטו לתת תקציב נדיב וחופש יצירה לאומנות על כל גווניה.